זה אני, באליפות הארץ לפרקור מוב 2024. בואו נחזור להתחלה. הגמר של התחרות. אני לא הייתי הכי מרוצה מזה, אבל החליטו בעצמכם. כן, נפלתי. אבל כמות העידוד והטירוף שהיה שם פשוט גרמו לי לקום ולהמשיך את הליין עד הסוף. השנה הזאת הייתה חתיכת שנה מטורפת. אמנם לא זכיתי, אבל זכיתי באנשים מטורפים, לחיות איתם ולהעביר איתם את השנה הזאת בצורה הכי טובה שיכולתי. אוהב אתכם, מכבי קריית אונו. יש דרך לעלות, אני אבחר נכון, גם אם זה נראה רחוק. מדמיין את הסוף, הכל זה במיינדסט.